בגמרא במסכת ברכות כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא אין ספור של כוכבים. כתוב זה מספר בין למעלה מ-20 ספרות, מספר הכוכבים שיש בשמיים. בשנים האחרונות גם המדענים הגיעו למסקנה הזאת, מה שכתוב כבר בגמרא במסכת ברכות. שואל הרב דסטר בספר מכתב מאליהו, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא כל כך הרבה כוכבים? זה אין סוף מרחקים, אין סוף כוכבים, אין ספור כוכבים, בשביל מה הקדוש ברוך הוא ברא כל כך הרבה? אומר הרב דסטר במכתב מאליהו דבר נפלא, הוא אומר שכל הכוכבים וכל העוצמה הזאת וכל המרחקים וכל הגדולה הזאת של גדולת המרחקים של הכוכבים, כל זה זה בשביל שאנחנו, האדם בעולם הזה, יתבונן בשמיים. ואם אדם נמצא מחוץ לעיר שקצת חושך ומסתכל בשמיים ורואה את כל המרחבים האינסופיים של היקום, אומר הרב דסלר, כל זה קצת לקרב ללב שלנו את גדולת הבורא. כשאנחנו מרגישים את גדולת הבורא, אז אנחנו, על ידי זה אנחנו מאירים בתוך הלב שלנו אהבה ויראה. והאהבה ויראה שאנחנו מאירים בתוך הלב שלנו עכשיו, בתקופה הזאת, זה בעצם שמירה. כי כל העולם רוצה להפיל אותנו לאהבות נפולות ויראות נפולות. לאהוב את העולם הזה ולפחד מהעולם הזה. כי על ידי שאנחנו מתבוננים בגדולת השם, איך הוא ברא במאמר פיו, אין ספור כוכבים, אין ספור מרחקים. וזה החלק התחתון והקטן ביותר של הבריאה. משם לקבל קצת הרגשה על גדולת השם, ואז המתרומם, האהבה והיראה שבתוך הלב שלנו מתרוממת לאהבת השם וליראת השם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.